אני עבר רחמים, גדלתי במושב עין יעקב. אתם יודעים איפה זה עין יעקב? עין יעקב נמצא בגליל המערבי. מרבית תושבי הגליל המערבי מתפרנסים מענף החקלאות, משמע לולים ומטעים. בשנתיים האחרונות, המשפחות שלנו וכל התושבים באזור הרגישו סתירת לחי מהמדינה. לסתירה קוראים חוק המכסות. מה זה חוק המכסות? בתור נערות, לא מה שבאנו, ויצאנו לחקור מה זה. הרפורמה בענף ההטלה מטרידה בעיקר את החקלאים במושבי גבול הצפון, שאולי המטילות את פרנסתם העיקרית. לדברי החקלאים, הרפורמה תפגע קשות בענף ואף תסכן את בריאות הציבור, שכן ביצים יעברו מסע של ימים רבים באוניות בים עד שיגיעו לצרכן. חקלאים אמרו כי אלפי לולנים שהתיישבו לפני עשרות שנים ביישובים מרוחקים מהווים גדר אנושית מול האויבים בגבולות המדינה. אנחנו דואגים לספק ביצים בטריות מרבית, תוך פחות מ-24 שעות משלב ההטלה עד להגעת הביצים לרשתות השיווק. תנו להכיר מקרוב את ענף החקלאות בגליל ולשמוע את זעקת החקלאים בנוגע לפגיעה במקור פרנסתם ולהבין את משמעויות החוק.